שלום וברכה. אנחנו בעזרת השם היום ממשיכים בסימן קפ"ז, ואנחנו בעזרת השם היום נתעסק בנושא של מכה, סעיפים ה', ו' וז'. כמובן זה נושא מאוד מאוד רחב וגם חשוב הלכה למעשה. אז קודם כל, אנחנו מצינו בגמרא בנידת דף ס"ו, שאישה שישלה מכה באותו מקום, היא תולה במכתה, והגמרא אומרת שכמובן זה בתנאי שאנחנו לא יודעים שדם המכה הוא שונה מדם הראייה. עכשיו הרמב"ן במקום, בהלכות נידת פרק ג' הוא כותב שהיום אין נוהגים בדבר הזה, כי בלאו הכי היום אנחנו לא בקיאים במראות הדמים, כן? הוא גם כותב שדם הבתולים היום הוא טמא, ומכאן אתה לומד לדם המכה, כן? ובעצם הוא סובר כמו הרעב"ד, שכשאימותינו הקדושות קיבלו על עצמן את חומרתו של רבי זרע לאסור טיפה דם כחרדל, הכוונה הייתה לאסור כל הדמים מכל הסוגים, כל מראה אדום שיוצא מהמקום, הרי הוא טמא, בין שזה דם בתולים, בין שזה דם מכה, וכמובן שזה יהיה דם נזיק. אז אם כן, בעצם הרמב"ן אומר, הגמרא הזאת שתולה בדם מכה, היא גמרא חשובה, אבל היא לא הלכה למעשה. הטור, הוא כתב שהראש חלק על דברי הרמב"ן. אלא לא, אנחנו לא אומרים ככה, אנחנו אומרים שאם אישה יש לה מכה, בסתם תולה במכתה, כן? כי הרי רופא כללי וסוד לרבנן, וגם לאישה הזאת יש חזקת טהרה, וכל חכם ידע להבחין בין דם מכה לדם ראייה, כאשר שניהם לפניו. עכשיו לכאורה, בדברי הטור הזה, כן, יש דדות. מה הכוונה? החכם יודע להבחין. אנחנו תולים בסמה או שהחכם יודע להבחין? דהיינו, אנחנו צריכים לשאול את החכם או שלא צריכים לשאול את חכם. אז הבית יוסף, הוא אמר, תראה, בטור זה לא ברור באמת מה הכוונה, אבל במקור הדין בראש הדברים ברורים. הראש אומר שאנחנו אומרים שאם יש לה מכה, אנחנו תולים בדם מכתה. לא צריכים להראות בכלל לחכם. אין דם מכתה, דם ראייתה, כל הדברים, לא צריכים להראות לה כלום. אבל אם באמת יראו לו את החכם, והוא ראה שזה שונה, או שאישה באה ואומרת הרב, הדמים שונים, אז במצב כזה, בלית ברירה, אנחנו לא תולים במכתה. אבל בעצם, בסתמה הרב לא שואל שאלות, גם אם הוא יודע שלאישה יש בתיק דם מכתה ודם ראייתה, הוא לא צריך לשאול אותה, תראי לי, אני רוצה לבדוק. זה דברי הבית יוסף. הפרישה לא הבין ככה. הפרישה הוא הבין שבעצם הטור איכשהו פירש את הראש, אז בסתם אנחנו תולים. אבל אם אדם לפנינו, הנה חינמי, הנה חינמי, אנחנו בודקים ובוחנים אם יש הבדל ביניהם, כן? אומר הדס, בעצם מה היסוד של הדבר הזה? זה מה שמצינו, שלא סומכים, זה מצינו ככה ביורדי הסימן א', שאם השוחט לפנינו, אנחנו לא סומכים על החזקה שהשוחטים הם בקיאים. כלומר, הוא אומר בעצם, אנחנו אומרים שבסתם האדם, כלומר, יש חזקת טהרה, לכן בסתם אנחנו אומרים שאם יש דם זה בא מהמכה, אבל זה כשאין לנו בקלות אפשרות לברור. אבל אם בקלות יש אפשרות לברור, אז אדרבה, תברור. תברר. לא תברור, תברר. מי שאומר שזה כשיש שני עדים, ממש שני עדים, אחד של האדם ראייה. כן, כן, אמרנו, שני עדים פה, הוא לא יכול לבדוק ביניהם. שאפילו זה כדי שם בתיק לפרישה, הרב יגיד לה, תוציא את הרירי. כן, כי בקלות אתה יכול לבדוק, זה לפניך. מרן יודע לזה? לא. אז באמת... כן, אז באמת השולחן ערוך, הוא כתב שהעיקר נתינה כמו הראש, שתולים בדם מכה, לא כמו הרמב"ן, מהדברים בבית יוסף, משמע שאנחנו תולים בסתמה ולא צריכים לברר,
וכן הסכים אש"ח לדינה. אש"ח הסכים עם הבנת מרן, כן, הבנת בית יוסף, התז. הוא הבין בעצם כמו הפרישה, ולכן הוא אומר, אם זה לפניך, אתה צריך לברר. עכשיו יש עוד הערה קטנה פה של אש"ח. אש"ח כתב שבאופן כללי, בהמשך לדינים הקודמים, הרי אם אישה בדקה בדיקת שפופרת ומצאה דם, אבל יש לה מכה, אז גם היא יכולה לתלות במכה. כמובן, מדובר פה שהמכה שיש לה זה מכה בתוך ה... בתוך הרחם. הדין הזה לכאורה הוא לא פשוט. מה? אם היא מצאה שפופרת בדם בבוק ויש לה מכה במה, אבא שלי כתב בריאות ברורות. כן, כן, זה דין פשוט. הנה, הכי נעמי, זה אבא של אש"ח ככה העיר, שזה ככה עולה מדברי הגמרא. כי פשט הגמרא זה לא על זה. הרי כשהגמרא אומרת, יש לה מכה טובה בדם הקטה, לא מדובר על ידי בדיקה. אלא מדובר שסתם אישה שרואה מלחמת השמיש, יש לה מכה טובה במכתה. היא לא צריכה לעשות בדיקת שפופרת. אומר האבא של אש"ח, תראה, גם אם היא עשתה בדיקת שפופרת, זה לא משנה בעצם. כי סוף סוף אנחנו דנים בדם מכתה. כן. חוץ מחזקת טהרה, אין פה איזושהי ראות כאן? למשל, מה שראינו, שבדם שבפרוזדור, הרוב והמצוי זה מהמקור, ולא מהעלייה. אז למה לא נגיד שיש פה איזה ראות על זה שראיתי דם? כי סוף סוף יש פה חזקה שהיא טהורה. בסדר, אבל פה הפטש מביא להפריש הראיה ממגן אברהם בהלכות פסח, שאפילו שאמרו לו שהבית בדוק, צריך לברר ולשאול את בעל הבית. לא, אותו יסוד. אז המגן אברהם מסביר שאם יש חזקה טהרה מצד, חזקה של חיוב מצד אחד וחזקה לראותה מצד שני, אז אני מברר. אם אני רק חזקה טהרה, אז הנה אחרי אני לא הייתי צריך לברר. אבל שיש לי בעצם שתי חזקות משני הצדדים, אז אני מברר. אבל אין פה שתי חזקות משני הצדדים, כי החזקת טהרה אומרת בעצם שאין פה מצוי של דם. הרי מה אומרת חזקת טהרה? חזקת טהרה אומרת, האישה הזאת היא לא אמורה לראות. ולכן, אל תדבר איתי על מצוי, כי מצוי זה בשד וסתם, אבל לא בשעה שהיא לא בשד וסתם. שעד הדרבה, חזקת טהרה אומרת שלא מצוי שיהיה פה דם, ולכן הדרבה אני תולה בדם הקטן. כן? לכן זה לא חזקות סותרות. טוב, עכשיו, יש דיון, החוות דעת, מובן, החוות דעת, הוא רצה ואמר שאולי מה שאנחנו מדברים על תלייה בדם הקטה זה דווקא על עניין רוע מחמת תשמיש, כן? כי אולי אנחנו אומרים שהשמש מאחרת את הדמים לעשותם משונים, כן? ואז, רק אז אנחנו בעצם אומרים שמסתם הדם הקטה כדם ראייתה. אבל אם זה לא על ידי תשמיש, למשל על ידי עד בדיקה, אז פה יש חובה להקיף את הדמים. ככה נוקט החוות דעת, אבל מדברי המחבר ורוב האחרונים, כן, שלא יראו מזה מאומה, אז רואים שהם לא חושבים ככה, ואומרים שאנחנו, בגלל שיש לה חזקת טהרה, אז אנחנו תולים בדם מכתה, ואנחנו לא מצליחים עוד בירור. אבל מה עם הסברה של השמש איכרן? מה? לא מתייחסים לזה. לא צריכים להגיד את זה. אבל פה באמת מרן גילה דעתו וגם הראש וכל הפוסקים, דווקא על רוע מחמת השמיש. כן, אבל הם לא, זה לא, אין, הדיון הוא לא בגלל שהשמש אחרן הוא לא שמש אחרן, אלא היסוד של הדין, של ההיתר, זה בגלל שיש לה חזקת טהרה. והיות יש לה חזקת טהרה, אנחנו רואים דם מסתמה מאיפה בא הדם הזה. אם יש לה מכה, אמור, זה בא במכה. אז בעצם חזקת טהרה נגמר הסיפור. כן, החזקת טהרה מפריעה לנו פה את הספקות הללו. כן. השמש החרן זה בעצם בא להגיד לי שלכן דם המכה ודם הראייה הם אמורים להיות אותו דבר. ולכן אני אומר לך, אל תקיף, לא צריך. אבל אם אין שמש החרן, אז אני מניח שדם המכה אמור להיות שונה מדם הראייה, ואני אומר תקיף כדי לבדוק באמת. מאיפה בא האדם הזה? אבל למה שמש אחרן זה אומר שהופך את דם המכה להיות דומה לאדם הזה שיוצא בתשמיש לדם? בגלל שזה מזהם את הדם. אז זה דומה לדם מכה? לא, זה דומה לדם נדגל. דם מכה דומה לדם נדגל. אם הוא יהיה שונה, אני אתלה בגלל ששמש אחרן. כלומר, זה לא אומר שאם הוא שונה, אז זה לא מכה. הוא שונה בגלל שקרה לו עוד משהו. וגם, באופן כללי, אם השמש אחרן זה אומר שדם מכה, הוא באמת, יש לך סיבה לומר שדם מכה דומה לדם נדגל. ולכן גם, אל תקיף, כי אין טעם בזה בעצם.
ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכהן יעמידו. אמן. להקיף את הדמים, הכוונה לבדוק את זה חכם. להקיף את הדמים, הכוונה להביא את הדם, את שני הדמים ולהשוות ביניהם, זה הכוונה להקיף. עכשיו, כן, יש הערה שלנו דם יהודה ובדש לגבי דם שיוצא על ידי הדחק. אומר לנו דם יהודה, מה שאנחנו אומרים שאם הקפת וזה לא דומה, אז יש פה בעיה, זה דווקא אם הדם יצא כדרכו. אבל אם דם המכה יצא שלא כדרכו, אלא בעצם לחצת כדי להוציא את הדם, אז זה שהדם הזה יהיה שונה מדם הראייה, זה לא ראיה לכלום. כי בעצם זה לא דם שיצא כדרכו, אלא על ידי לחץ. ולכן הצבע שלו שונה. מה אתם בין הולך עבודה? לא, זה שונה לגמרי. נודע ביהודה פה, הוא אומר, במקרה שהקפתי וראיתי שזה שונה. אז הוא אומר, על מה הקפת? אם אדם מכה, איך הקפת אותו? כי לחצת על המכה כדי לקבל דם, אז הדם הזה שבא על ידי לחץ הוא שונה מהדם שבא על ידי התשמיש או על ידי סתם בדיקת עד או על ידי כתמים. כן, זה שונה. זה נכון מאוד. אבל זה לכולה, נבין? אני יודע ביהודה הוא לכולה, הוא לא כמו חוות דעת. חוות דעת לחומרה. אני יודע ביהודה בלהקל פה. זה נכון מאוד מציאות? כן, יודע שזה נכון מאוד מציאות. יש דבר שנוזל מאליו. אז הוא גם מעורב בדרך כלל, דבר שנוזל מאליו, זה אומר שהוא גם מעורב עם עוד חומרים. דבר שאתה לוחץ עליו, אתה מקבל אותו שריר. וגם הרבה פעמים גם לרוכז. עכשיו, אז כפי שאמרנו גם כן, עוד פעם, אישה, אם הקפנו את הדמים והם לא דומים, מה הדין? אז אמרנו שאין לדין, אין לדלות בדם, בדם מכה, כן? עכשיו, אם באמת נקיפים רואים שזה לא דומה, האם האישה נאמנת לומר, נכון הרב זה לא דומה, אבל מה שאני ראיתי, זה, כן, היה דומה לדם המכה ולא היה דומה לדם המסת. כלומר, הקפנו דמים, דם ביסטה, נגיד החכם רגיל, אומר אני יודע דם ביסטה, אני יודע איך הוא נראה, ומביאים דם מכה, הוא אומר זה דם שונה. עכשיו באה אישה ואומרת, בסדר, אבל הדם שראיתי הוא היה דומה לדם לדם המכה, הוא לא היה דומה לדם הווסת. אז מה זה הדם הזה שהוא רואה עכשיו? מה? מה זה הדם שהוא רואה עכשיו? יש לדם מכה באופן כללי, למשל, אנחנו אומרים עירת הדם, ואז אומרים לה, יש לה מכה? כן, יש לי מכה. אני גם הבודק את הערה של בת קשש לי מרגעה, היא הביאה לי את הבדיקה של, כאילו, את הראייה שזה דם מכה. תסתכל הרב, פתאום הרב, לא שאל לראות, כן? אבל אמרו לו בעצם, במה קרה פה? אומר, רגע, אבל אני יודע איך נראים הדמים שלה באופן כללי. הם לא נראים כמו האדום האדום. אז זה, טוב. עכשיו, זה המציאות. כלומר, אנחנו יודעים שהדמים הם, יש הבדל בין דם ראייתה ודם מכתה. עכשיו, מה שאנחנו לא יודעים זה איך היה אדם שיצא בשעת תשמיש. בעצם האישה טוענת שהאדם השתנה? עכשיו, לא. מה היא טוענת? היא לא טוענת כלום. מה המקרה? המקרה לא יודע. עוד פעם. אישה היא קליינטית גבוהה אצל רב מסוים. הוא יודע איך נראים דמי הווסת שלה. בסדר? עכשיו. היא באה לרב ובעלה, הרב, ראיתי דם מחמת תשמיש. טוב, שאל הרב, אולי יש לך מכה. אבל טוב, נבדוק. הלכה לבודקת. הבודקת מצאה שישנה מכה, וראיתה לה את הדם של המכה. היא מיד הביאה את הזה, הנה הרב, זה דם המכה. עכשיו, מה הרב שם לב פתאום? שהוא שונה. אבל מה עם הדם של... עכשיו, מה יהיה הדם שהיה מחמת תשמיש? כן. באה אישה ואומרת, הרב, אבל אל תדאג, הרב, אדם שהיה בשעת התשמיש, הוא כמו אדם הזה. אומר, חצי מרצדל, היא לא נאמנת. למה? בגלל, אולי היא אומרת עכשיו, בדי דמי. כלומר, בגלל שהיה כאב לה בשעת התשמיש, ופתאום היא רואה את הדם, אז היא אומרת, תשמע, נראה לי שזה דומה. והוא מביא ראיה. שאנחנו מוצאים למשל לגבי עגונה שעד שאנחנו יודעים שיש לו סיבה לטעות כי הוא בעצם הוא מדמיין אז הוא לא נאמן
זה מה שנקרא עד אומר בני דמי. למשל, אתן לכם דוגמה בסוגיה שמה. עד ראה בן אדם בתוך גדוד, והגדוד היה במלחמה, ונפל פגז על הגדוד. אז מה הוא אומר מיד? אהלה, כולם מתו. עכשיו, הוא לא ראה את הבעד של הייתה אישה מת. אבל מה? הוא אומר בהשערה, שאם הפגז נפל על הגדוד, אז הגדוד מת. אולי דווקא אותו חייל, הוא לא מת. הוא אומר בני דמי. לכן בא בן אדם ואומר, ראיתי בעליך מת במלחמה, הוא לא נאמן. עד שהוא אומר כבר טיב. כי הוא אומר בני דמי. זה בעצם טענת הצמח צדק. התורת השני חולק על הצמח צדק. והוא אומר, זה לא קשור. שמה באמת, עד אחד בהגונה, הוא לא נאמן מצד עד אחד נאמן ביסורים, כי זה ערבה. למה נאמן? כי יש לנו כלל שיש גם עד אחד וגם די כאו מצווה. האישה היא בודקת בעצמה את הדברים. אבל לעניין נידה זה איסורים והאישה נאמנת ואנחנו לא חוששים בה שאומר, שהיא טועה. לא חוששים באישה שאומרת נראה, הרב זה היה ככה שאומר, שהיא תגיד מתוך השערה ולא מתוך ודאות שכך היה, כך היו פני הדברים. אז זה תורת השלמים מאוד חשוב. טוב. פעם בדדמי זה נדמה לי? כן. כלומר, היא אומרת, ודאי היה ככה, אבל בעצם אנחנו חושים שהיא משערת בעצם. ביבי, אבל אנחנו לא אומרים שהיא משקרת. נכון? אנחנו... לא, שהיא טועה בהשערתה. טוב, כמו שאמרנו, כמו עם העד הזה במלחמה. עד כאן, רבותיי, ההקדמה. בעצם, אנחנו באופן כללי בגמרא רואים שטועים בדם הקטה, אם יש מצב שבעצם ראינו שיש הבדל בין דם הקטה ודם ראייתה, אז אי אפשר לתלות בדם הקטה, אבל באופן כללי תולים בדם מקטה, והסיבה, כמו שאמרנו, זה בגלל שאותה אישה יש חזקת טהרה, ולכן אנחנו תולים בדם מקטה. טוב, עד כאן היסוד של הסוגיה. עכשיו אנחנו נדון מתי תולים בדם מקטה. אז יש לנו שתי סוגיות בדבר הזה. סוגיה קודם כל בגמרא נידה, בדף ט"ז, שמה מחלוקת רבי ברשב"ג, אבל מה שעולה גם ברבי וגם ברשב"ג, שמה שתולים בדם מכתה, כן? שמה שתולים דם במכה, כן? זה אפילו בשעת וסתר ממש. זה גמרא מפורשת. גמרא בדף ט"ז. עכשיו, בדף ס"ו, יש לנו שוב את הנושא הזה של מכה, והלשון של הגמרא הוא כך. אם יש לה מכה באותו מקום, תולה במכתה. בהמשך כתוב, ונאמנת אישה לומר, מכה יש לי במקום שממנה דם יוצא. זה הגמרא בנידה דף סמל. נחלקו הראשונים, כן? מה הכוונה? יש לי מכה. על איזה מכה מדובר ומתי מדובר. אז כמו שאמרנו, בדף ס"ו לכאורה יש סתירה בין הלשונות. כי כתוב בהתחלה, אם יש לה מכה תולה במכתה, ולא כתוב איזשהו סייג. בהמשך כתוב שהאישה אומרת, מכה יש לי באותו מקום שממנה יוצא דם. אומר הרשב"א, אם בתחילת הסוגיה לא כתוב סייג, אם כן, מספיק שאותה אישה תגיד, יש לי מכה. יש לי מכה. את יודעת אם המכה הזאת מדממת, לא מדממת? לא יודעת. אני יודעת שיש לי שמה איזה שריטה, איזה מכה, ולכן, כן, אני תולה בה. ולמה תולה בה? שוב, יש פה חזקת טהרה. מאיפה מגיע הדם? אז הוא בא מ... 1+1, יש מכה, יש דם, הדם בא מהמכה. אומר הרשב"א, וזה בעצם כבר מחודש יותר, אומר הרשב"א, שיהיה ממצאנו בדף ט"ז. עכשיו, שימו לב, הרשב"א אומר, מה שכתוב בהמשך הסוגיה, יש לי מכה שמוציא אדם, זה לא בדווקא. זה לא בדווקא. ובעצם, על סמך הסוגיה בדף ט"ז, אנחנו לומדים שתולים במכתה, אפילו בשעת וסתא, והסיבה היא שבסתא דרבנן. ואם כן, שימו לב, יש חזקת טהרה אפילו בשעת וסתא. כי לעולם אין חזקה שהיא רואה, זה קשור גם לזוכים לשאלה האם מה קורה בשעת וסתא, אבל ברור, לרשב"א בעצם גם בשעת וסתא יש חזקה שהיא טהורה. ולכן החזקה מכריעה את כל הדברים,
ותמיד אני אומר, תולה בדם, מה כתב? מה עם הקושייה של עולם תהיה תאורה? הוא לא, בשביל הרשב"א הוא לא... מחצי שנה אין לה וסת? לא, הוא לא, תראה, זה שקר. זה לא הגיוני. למה? אבל זה לא כאן מסתבר שתמיד יש מכה, זאת נקודה, ככה הבנתי. תראה. תמיד יש מכה? מסתבר, מסתבר שגם להרשב"א, אם פתאום היא תראה שטף מיוחד, אז היא תבין שהיא כבר לא שייך לתלות במכה, כי המכה לא יכולה להוציא דם בכזה שטף. אבל כל עוד שהיא לא רואה איזה שינוי משמעותי בשטף, היא תתלה במכתה. גם להרשב"א. זאת אומרת, ודאי שהרשב"א יודע שאם היא הייתה רגילה לראות, נקרח, נגיד שהתחתונית שלה יש בה איזשהו שני גריסים כל יום, ופתאום במשך 5 ימים אתה, יש 10 גריסים, אז הוא יודע, איך אומרים פה, לא שייך לתלות. אבל, אבל כל עוד ששייך לתלות, אני תולה. אבל אם זה בהרגשה? מה? אם יש לה הרגשות גוף או דברים... היא נכין אמין, אם תהיה גם כן, אם בדרך כלל אין לה הרגשה, ועכשיו יש לה הרגשה, אותו דבר. וזה ברור שגם בזה הרשב"א יודע, כי במקרה כזה לא שייך, לא שייך לתלות, כן? הרב, עוד דבר לרשב"א, מה הכוונה שלא צריך שהיא תדע שהמכה מוציאה דם? מכה יבשה זה גם שייך לתלות? או שצריך שיהיה משהו מכות של דם? שהיא מכה שיכולה להוציא דם. שוב, זה תלייה, זאת אומרת, אנחנו אומרים דבר שהוא סביר. היא לא יודעת בוודאות שהמכה מוציאה דם. אנחנו צריכים להבין באמת איך, אז מה זה הדבר הזה. אבל ככל הנראה, מדובר שנגיד במשמוש הידיים, היא מרגישה שריטות בגופה. או היא, או שמישהי בדקה אותה, כן? כמו שמופיע בפוסקים, כן, האימא שלה בדקה אותה, והאימא הרגישה פצעים, בליטות, שריטות בתוך הגוף שלה. עכשיו, היא לא יודעת אם זה מדמם או לא מדמם, אבל היא מרגישה את הדברים האלה. אבל לא מכות יבשות, שטפי דם, דברים כאלה. זה דבר שאתה לא מרגיש אותו. זה לא מדמם. לא, אבל נגיד מכה כי יבשה, אדם מרגיש, אבל הוא לא מדמם. כן, בטח זה כואב מאוד, אבל... אם מרגישים כן, אדם שנופל מרגיש כן כשהוא לוחץ על המכה, אבל אין פה שריטה, אין פה כלום. כן, זאת השאלה. מכה כזאת אנחנו... שוב, מכה כזאת, אם המקום חלק, אז יש פה, איך אומרים, אין פה במה לתלות. אבל יש איזושהי שריטה. יש יכולת להוציא. יש מכה, אתה מרגיש שיש פה משהו שהוא לא... כמו שאתה מרגיש מכה בצורה חיצונית, במשמוש היד, אתה מרגיש אם יש פה מכה או אין פה מכה. יש דברים שאתה לא מרגיש מכה בזה, אז אתה אומר, טוב, זה משהו פנימי, אבל זה לא, לא איזה מדובר. טוב, עכשיו, אז זה הרשב"א, כפי הבנת הבית יוסף ליד ערכי משה. בסדר? אבל, השח והחכם סבי, בסימן מ"ו, הם חלקו על הדבר הזה, והם אמרו, לא יכול להיות, ודאי שגם הרשב"א כשהוא מדבר על תלייה במכה, זה דווקא במכה שמוציאה דם, כלומר שידוע לנו שזוהי מכה מדממת. אני לא צריך שהיא תדע שזה מדמם עכשיו או לא עכשיו, אבל אני צריך לדעת שהמכה מדמם. מה הראיה? אז אומר החכם זבי, יש לי ראיה, יש גמרא ונידה דף מנחת עמוד ב', משנה אפילו. ברור התלמידים, אותה אישה שבאה לרבי עקיבא, ורבי עקיבא שואל אותה, גברתי, אולי מכה יש באח? כן, רבי, אבל המכה הזאת היא כבר הגלידה. שמה היא יכולה להתגלח? כלומר, שמה בעצם יכולה להיפתח בחזרה? יכול להיות, והיא תראה אותה רבי עקיבא. ראו תלמידים מסתכלים זה בזה, ואומר לכם, מה הדבר קשה? לא מוחמים דיני תמים להקל, אלא להחמיר. כלומר, זה דירקט, או להחמיר או להקל, זה לא משנה, עכשיו זה כבר אומר להקל, להחמיר, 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 כן? כן? אבל הכוונה היא בעצם, בואו אומר להם, זה כתם! אומר החכם זבי, מה אתה רואה? אתה רואה שמכה שעכשיו לא מוציא אדם, במה זה טוב? בכתם. וזה לא טוב. אבל לא בראייה. כן? לא בראייה, ולכן אומר החכם זבי, אי אפשר, תראה, להגיד על מכה, סתם ככה, אי אפשר. אומר הקריטי ופלטי, כן? אז הוא בא לתרץ בעצם את אמנת הבית יוסף והרמב"ם, כן? שזה לא דומה.
כי שם מדובר באמת על מכה שכבר נסגרה. רק שאל רבי עקיבא, אולי היא יכולה להיפתח בחזרה. פה לא מדובר שהמכה סגורה. פה מדובר שאנחנו לא יודעים, כן? אנחנו לא יודעים, ובמצב כזה שאנחנו לא יודעים, אז הנה חינמי, תלינן להקל. זה דעתו של הרשב"א, כן? כן, שתי הבנות ברשב"א, ואני נזכור את ההבנה המרכזית, הבית יוסף והדרכי משה, מבחינת סידור השיטות, כן? שהם אומרים ברשב"א בעצם שתולים במכה, גם אם לא ידוע לנו שהמכה מדממת. הרב, מה בעיה להגיד שגם הוראה מחמת השני שזאתי דרבנן, וחכמים אמרו להקל, כמו כתמים של דרבנן, ואני לא מכיר. כי אנחנו מכירים לא רק בכתמים, אנחנו מכירים גם בבדיקות, גם בהכל. עכשיו, התוספות, זה תוספות בנידת דף ז', מה שהזכרתם כבר, כן? התוספות על הסוגיה שאפשר לתלום בדם הכתב וגם בשעת וסתה, שואל תוספות המכילו לנו, תראה, אומר לך אתה מסופר, רגע, אנחנו אחראים לטמא אותם, מה הכוונה, מכיל עולם לא תראה, מה, איזה מין קושיה זה? אז בסדר, אז לעולם היא תהיה טוב, אז מה? מה יקרה? כן? מסביר לך אתה מסופר, לא, נסביר לך מה הכוונת התוספות. אתה בא ואתה אומר, יש לך עסקת טהרה, זה יפה מאוד, אבל ידוע שרוב נשים בחיים שלהם הם רואות דם, מדי פעם. אז אם אתה אומר, מכוח החזקה של עולם היא לא תראה, אז בעצם אמרת שהחזקה מכריעה את הרוב. ואנחנו קיימלן שרוב החזקה רובה עדיף, ולכן זה הכוונה, וכי לעולם לא תראה. כלומר, היות וסוף סוף רוב הנשים רואות מדי פעם, אני חייב לומר שלמרות החזקה יש זמנים שהיא רואה. מה זה הזמנים האלה? זה שעת וסתם. לכן אומר התוספות, תראה מה שכתוב בגמרא, שתולים, שבשעת וסתם תולים במכה, נגיד לך לאיזה מכה מדובר. מדובר שהיא מרגישה שהמכה הזאתי שוטטת דם עכשיו. עכשיו. בזה אנחנו אומרים תולים בדם מכתה. אבל אם היא לא מרגישה שהמכה מוציאה דם, על זה אנחנו נאמר, וכי לעולם לא תראה. טוב. רגע, אז רגע, לפי התוספות, אפילו מכה שוטטת דם בשעת וסתם אנחנו תולים, נכון? כן. מה יוצא מכאן בעצם? שאולי זה כמו ההבנה של הנודע ביהודה שצריך שתהיה שתיתה וכולי? שזיבה דבר לך, זה ההרגשה כאילו? לא, זה לא דווקא. זה לא קשור להרגשה פה. הוא אומר, היא צריכה לדעת בעצם, זה לא תלייה פה. אני צריך בעצם, אני צריך תלייה, אני צריך משהו הרבה יותר משמעותי. אני צריך לדעת שהיא יודעת שיש פה דם שיוצא עכשיו. כן, כלומר, היא מרגישה שהדם שהיא רואה זה בעצם הדם של המכה, זה מה שהיא מרגישה. אז זהו, אז השאלה אם חייב דווקא את הזרימה או מספיק אפילו את זה לא דווקא הזרימה, אבל זה הידיעה הברורה שהדם שהיא רואה עכשיו זה מהמכה. כי בלי זה אנחנו נגיד מה בכלל לנו תראה. טוב, תרומת הדשן. אז, תרומת הדשן כתב על פי המורדכי, זוכרים את המורדכי על הסוגיה של אם יש לה ועשה את תולה במסתר. אז תרומת הדשן כתב על פי הבנתו במורדכי, ואתם זוכרים מחלוקת שם בית"ז בדבר הזה, כן? שאישה שיש לה וסת, כן? אישה שיש לה וסת, אז שלא בשעת בסתר, אנחנו תולים בה בשופי. ומה הכוונה? גם מכה שלא ידוע שמוציאה דם, תולים בה שלא בשעת וסתה, באישה שיש לה וסת. עכשיו, לא. תרומת הדשן, תרומת הדשן, מדובר שיש לה מכה. עכשיו זה תרומת הדשן, מדובר שיש לה מכה, כן? אז, סליחה, לפי תרומת הדשן, היא צריכה לדעת שהמכה מוציאה דם. כן. שלא בשעת וסתה, היא צריכה לדעת שהמכה מוציאה דם. כן, כי תרומת הדשן מדבר שבעצם יש לה מכה, היא בודקת, היא רואה בצדדים, היא מבינה שהמכה הזאת מוציאה דם. כן? אבל בשעת וסתה, ממש, היא לא יכולה לתלות במכה שמוציאה דם,
היא צריכה לתלות במכה שהיא מרגישה שעכשיו אדם יוצא ממנה, כמו התוספות בעצם. ויש לנו עכשיו, בעצם התוספות, התרומת הדשם, הולכים כן ביחד. התוספות לא בירך מה דעתו שלא בשעת פסח, כן? התרומת הדשם הסביר במורדכי. עכשיו, שיטה אחרונה, מחודשת בסוגיה, שיטת האשכול. שיטת האשכול. האשכול אומר, באמת יש פה סתירה בגמרא. בהתחלה כתוב, אם יש לה מכה, תולה במכתה. בסוף כתוב, יש לי מכה שמוציאה דם. צריך להחליט, כמה כך? אומר האשכול, נסביר לך. לעניין רואה מחמת תשמיש, מכה יש לי באותו מקום. וזה מספיק. לעניין להתיר אותה לבעלה, מכה שמוציאה דם. ככה מסביר האשכול. טוב, עכשיו שהבאנו את הדברים, אנחנו בזאת השם, זה שיטות הראשונים המרכזיות, אנחנו ניכנס בפסיקת ההלכה. עכשיו מרן, נתחיל במרן. מרן השולחן ערוך, פשט מרן בפשטות, הוא סובר כמו הרשב"א, כן? סתם את הדברים, הוא סובר כמו הרשב"א, שבכל מקרה תולה במכה, אף על פי שלא יודעת בוודאות שמוציאה דם, ואף על פי בשעת פסטה. כך הבינו בדבריו, הקטע ובלט ים, מקור מים חיים, מסגרת השולחן, ועוד ועוד. אבל למה הוא להביא את הדין של שעת פסטה? זה חידוש, כאילו זה עוד עליית מדרגה. גם בבית הספר זה מוצא אותו מחלוקת, יש את הרמב"ם, את הרשב"א, מצד אחד, ואת הגאות הממוניות של הרמב"ם. אז תגיד, זה שגם תולה במכה, גם שעת פסטה, זה חידוש. שממש היא הלכה בזמן הווסת, והיא תולה במכה ולא יודעת שהמקום מוציא אדם. הוא לא חילק, אז... כן, יש לו גם רקע, אבל כאילו זה להשמיט... דין חידוש אומר לכאורה, כל הפוסקים יסכימו, ואז פתאום הוא אומר, אבל הרשב"א ראיתי כותב הפוך. כאילו בהתחלה שהוא כתב את התחום, הוא אומר, זה דין שמוסכם, ואז פתאום הוא אומר, לא, אבל יש הפוך. אז בא לסתום ככה את הדין המחודש הזה? יש סימון שזה כאילו... כאילו, בסדר, נכון, זה סדור, אבל... אפשר לטעון בדבר הזה, אבל עם כל זאת, פשט הדברים, הסתימה שלו בשולחן ערוך, גם הסתימה של השולחן ערוך סתימה, כלומר, הוא לא חילק, אז משמע שתמיד אפשר לטעון בדם, בדם מכה, בסדר? אבל אפשר להתווכח. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם חידוש יפה של טהרת הבית. הרב עובדיה, רבותיי, לא פוסק כמו מרן. הרב עובדיה פוסק כמו אשכול. מה יחמיר? מעניין. זה אחד המקומות המעניינים מאוד שראיתי ברב עובדיה, שהוא סוטה ממרן, בלי להרים דגל אדום, כן? בלי להרים דגל אדום, ואני חושב שמי שיעיין בדברים שלו, הוא ישים לב שהוא סוטה ככה, כי ההסבר של האשכול בגמרא נראה לו הסבר טוב מאוד. הוא כאילו, זה, הוא מתחבר להסבר של האשכול, כן? אז באמת, הוא פוסק כמו האשכול. הוא אומר, אם יש שעת הדוחק וכו', אז, כלומר, אם אי אפשר להתאר, אז תסמוך על הערוך. על השולחן ערוך, כן? תסמוך על השולחן ערוך. אבל בעניין רמת הוא מסכים, האשכול. תסמך על הרשב"א. לא, אז אמרנו, בעניין רמת, בעניין רמת חמת השביעית, שהאשכול מסכים. בעניין שמניקים. כן, אבל בעניין שמניקים, זה דבר... לא, אבל לא רק זה, עכשיו היא ראתה לו מחמת השמיש, הרב עובדיה אומר, לכי תתהלכי, תתבלי, מרן אומר, לא צריך. נכון. יש פה... נכון, ברור. יש פה חומרה משמעותית, כן? מי מהפוסקים הביא את האשכול הזה? זה לא דבר הרבה פוסקים. מה? זה לא הרבה פוסקים, זה לא הנקודה, זה לא בגלל שהפוסקים אמרו את זה. לא, סתם, כאילו... הפוסקים על... משהו יותר קדום, נגיד. לא, זה לא מתחיל ממשהו יותר קדום. זה הרב עובדיה הביא, הנה, מצאתי אשכול, ככה, והוא הולך עם זה. טוב. זה יוצא ממש חומרה. זה יוצא חומרה, כן. אז הוא אומר, אם אי אפשר להתאר מחמת המכה, אז עושים כמו ה... מרן. עושים כמו ה...
עושים כמו, עושים כמו רשב"א. עכשיו שימו לב, החומרה זה באיזה מצב? זה במצב שאינו ידוע שמוציא אדם. כן. אבל אם ידוע שמוציא אדם, אז, אז כולם מסכימים שתולה במכתה. כי גם האשכול בזה יודע. כלומר, שימו לב, החומרה נפקא מינה בדבר הזה, זה בעצם באישה שיש לה איזושהי שריטה, כן? אנחנו לא יודעים אם הוא מוציא אדם או לא. אז לפי מרן השולחן ערוך, בפשטות אנחנו אומרים, תולה במכתה, כן? לפי האשכול, אנחנו אומרים, לא תולה במכתה, אלא אם כן ידוע שהיא מוציאה, אם כן ידוע שהיא מוציאה, לעניין היתר בעלה שבניקי. הבאתי את הרב עובדיה עם המרן בגלל, זה לא חולק על מרן, הבאתי אותו כדי להשקיע את הרב עובדיה כמו מרן. אה, יש כל שמוציא הרב עובדיה שמוציא אדם בכללי או עכשיו? בכללי, בכללי. אדם בכללי. מכה שמוציא אדם. אדם בכללי. מכה שמוציא אדם. הרב? כן. למה זה כל כך ברור שהשולחן ערוך הולך עם הרשב"א? סעיף בא ואומר, נאמן תשאל לומר מכה שלי באותו מקום שאדם יוצא ממנה. נו. שאדם יוצא ממנה זה לא... זה נאמנות, אבל ברור. תראו את הבית יוסף, ברור שהוא כזה ברור. סעיף בא זה העתק הגמרא, גם הרשב"א ידע שזה כתוב בגמרא, אבל הוא אומר, זה לאו דווקא. זה לא קצת קשה ככה... לא, זה לא קשה, יש בית יוסף. לא בשולחן ערוך. אני אומר, זה שהרשב"א אומר, הגמרא לאו דווקא הרשב"א. כן? יש נוספת. לא, הוא אומר, האישה... הגמרא בדווקא. האישה באה ומספרת משהו. זה לא נכון. אסביר לכם מה הנקודה של הרשב"א. כתוב בגמרא, ואם יש לה מכה, תולה במכתה. אדרבה. הסתם הדגמרא אומר לך, אם יש מכה, תולי במכה. זה הסוגיה. עכשיו, יש אישה באה ואומרת, הגמרא מספרת מה שאישה רגילה לומר. מה אישה רגילה לומר? הרב הרב, יש לי מכה עם דם. לכן אומר הרשב"א, הלשון של הגמרא זה לאו דווקא, כי לשון של הגמרא זה בעצם האישה אומרת, כן, תפתח גרשיים, זה מה שאומרת, סגור גרשיים. והאישה מספרת מה שמספרת בדרך כלל. אבל אם אתה רוצה לדעת מה הדין, סתם עד הגמרא, מה אומר סתם עד הגמרא? אישה שיש לה מכה, תולה במכתה, סיימנו. מה הדין לאשכול בפצע קטן? יש נקודה נגיד מהחוט של ההתקן, ורואים בעד הרבה דם. לא הבנתי מה הקשר להרבה דם לבין פצע קטן. כי צריך, לאשכול צריך שיהיה פצע שמוציא דם. נכון. אבל אם זה מוציא דם, אבל זה לא בפרופורציה. אז זה לא קשור לאשכול או לאשכול. זה לכולם מה יהיה בעייתי, אם אני רואה פצע קטן ודם מרובה. גם לרשב"א זה בעייתי. לכל השיטות זה בעייתי. כי במצב כזה אין לי במה לתלות. לתלות זה אומר, זה סביר שזה בא משם. אז אם אני לא יודע אם אדם, האם הפצע מוציא דם או לא, אני לא יודע. אז אני אומר, טוב, אני לא יודע, אבל יש לך חזקת הרע, אז מסתבר זה עשה משם. אבל כשאני יודע מהו הפצע, אבל אני יודע שפצע כזה לא יכול להוציא כמות דם כזאת. אז במה אתה תולה? איך במה לתלות? אז צריך אבל לשאול איזה פצע זה או מתאים. הנה הכי נבין, כשאנחנו מפנים לבודקת, כן? אז אתה צריך בתור רב להדריך אותה, להגיד לה, מצאנו פצע גדול, מצאנו, יש פה דימום גדול, דימום קטן, וזה באמת ישנה. כי לפעמים הבודקת תגיד, רב, אני מוצא פצע ממש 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 קטן. אתה אומר, כן, אבל אני על העד ראיתי 3 גליסים של דם. זה לא שייך. למה לשאול אבל? מה? למה לשאול? אבל אני שואל, כי אני רוצה איזה תלייה, אני צריך לתלות. אבל אומרים שיש פצע. כן. אבל אני יודע שאני לא יכול לתלות. כי אני יודע את הנתונים. הנתונים, יש לי נתון. הנתון הוא, על אישה הבודקת מצאה פצע. היא אומרת, יש לה מכה. אבל המכה שראיתי, הרי לא ידעתי שיש לה מכה. חיפשתי אם יש מכה או לא. מה שהיא מצאה מכה, זה מכה קטנה מאוד. וזה לא יכול להסביר את כמות הדם שמצאנו, אין לי במה לתלות. אבל צריך גם לשאול את השאלה לגבי ההרגשה. מה? צריך לשאול את השאלה אם היא הרגישה. פחות מזה, אבל באמת הרגשתי זעזוע. זה עוד, זה כבר כל החקירה, מה אני צריך לעשות כשמגיע עד, אבל אני מסביר קודם כל את הנושא של התלייה, כן? לכן זה לא תלוי באשכול או לא באשכול. שאלה קטנה? כן. לגבי התלייה, לגבי השאלות שלך. למה למשל מוצאים שתולים בקינה גם כשזה לא כל כך מסתבר, אבל במצב הזה לא תולים
כמות דם גדולה בפצע קטן. כלומר, אולי זה באמת הכלי הזה... זה לא קשור אחד לשני. זה לא קשור? זה לא קשור אחד לשני כשאנחנו נלמד... כן, הדין של התלייה, אנחנו לא תולים במעקולת, זה לא האמת. ודאי, לא שייך לתלות היום במעקולת. אלא במעקולת, חכמים לא גזרו. פחות משום כגריס. כן? לגבי הדינים פה, זה דיני תלייה ממש. לכן אני צריך משהו שהוא אפשרי, שהוא מסתבר, לא דבר שהוא בלתי אפשר. טוב, הכל פנים, מה שדיברנו עד עכשיו, זה בשיטת מרן המחבר, ומי שחונה בדרך כלל על דינים. עכשיו, אנחנו עוברים עכשיו לדעת הרמ"א. אז דעת הרמ"א ככה יותר מסועפת, אבל קודם כל נזכיר את העיקרון שהרמ"א הולך על. אז הרמ"א אומר לנו שאישה שיש לה בסד קבוע, שלא בסד וסתם, אז היא יכולה לתלות במכה, אף על פי שאינה יודעת שמוציאה דם. זה אישה שבשד וסתם לא יכולה לתלות. בסדר? זה אישה שאין לה בסד קבוע. זה אישה שיש לה בסד קבוע. אישה שאין לה בסד קבוע, היא יכולה לתלות אם היא יודעת שהמכה מוציאה דם. ככה זה בגדול מה שאומר הרמ"א, אבל יש פה כמה פרטים, ואנחנו נעבור עליהם אחד אחד. אז קודם כל נדון בדין, אישה שיש לה וסת קבוע, והיא רואה אדם שלא בשד וסתם. יש לה וסת קבוע, רואה אדם שלא בשד וסתם, מה אמר הרמ"א? יכולה לתלות, אף על פי שלא יודעת שהמכה מוציאה דם. מקשים האחרונים, הטז והגר"א, אומרים, רגע, איזה שיטה זה? הרי לכאורה, החילוק בין יש לה וסת או אין לה וסת, זה החילוק של מי? של המרדכי. אבל מה אמר המרדכי? המרדכי אמר שאישה שיש לה וסת, שלא בשל וסתם, מה הדין? תולים. תולים, אבל באיזה מצב? במכה שמוציא אדם. ואתה מדבר הרמ"א על מכה שלא ידוע שמוציא אדם. אז כמו איזה שיטה אתה פוסק? זה מה שהקשו האחרונים הללו. כן? אז באמת, הבך והגר"א, הם אמרו, הנה הכי נמיד. הרמ"א, וזה הוא סמך על שיטת הרשב"א. כלומר, הוא לקח את ההבחנה של המרדכי של אישה שיש לה וסת או אישה שאין לה וסת, אבל בעצם הוא סמך על הרשב"א, שאישה שיש לה וסת שלא בשד וסתה, אז אף על פי שלא ידוע שהמכה מוציאה דם, אנחנו תולים במכה. עכשיו, הוא אמר צריך להבין את דברי הרמ"א כמו דברי המרדכי. כן? כלומר, למרות שבעצם ברמ"א כתוב... אף על פי שאינה יודעת, לפי דברי איך שהוא מסביר, לא צריך בכלל את זה. כן, כלומר, הוא בעצם, הוא לוקח, הוא אומר, תשמע, זה הרמ"א קשה איך שהוא כתוב, אבל המקור זה מרדכי, נלך עליו מרדכי. וזה הכוונה שלו בסק א', פירוש אפילו אינה יודעת כלל שדרכה של המכה לא צידה. עוד פעם? כי הוא מפרש פה, השח מאיר על דברי הרמ"א, אף על פי שאינה יודעת בוודאי. כן. ואז הוא מעיר פירוש, אפילו אינה יודעת כלל שדרכה של המכה לא צידה. לא, זה פשט המילים. למה אתה זכות אומרת? הרב לדעת, איך השח מיישב את הרמ"א? הוא לא באמת מיישב את הרמ"א. אבל השח לא הבין במרדכי, שלמרדכי לא צריך אפילו מכה שמוציא אדם פשוט. נכון. אז נותן את המרדכי, לא כוונה, זאת אומרת, הדשא. אז לא צריך ליישב. הרי השח הבין כמו הרמ"א את המרדכי, אבל לא צריך ליישב אותו, אין לו קושיה ברמ"א. אתה צודק, כן, תראה את זה, תזכיר. אתה צודק, אני לא בזה הסברתי נכון, אלא באמת, השח, המחלוקת שלהם, זה תלוי במחלוקת שלהם, שראינו... בהבנת המרדכי. בהבנת המרדכי, נכון. אז שבעצם לפי התז, התרומת הדשן זה פשט המרדכי, ואז הוא אומר בעצם הרמ"א לא כמו המרדכי, כן? והשח אומר, הרמ"א כמו המרדכי לא כמו תרומת הדשן, זה הכוונה פה, כלומר... הרמ"א הבין במרדכי שבשלו ושל וסה אפילו אני לא צריך מכה. אפילו אני לא צריך מכה, ואז בעצם כשיש מכה, כן, אז אני לא צריך כבר שהיא מוציאה דם. כן, אתם צודקים, הערתם נכון. עכשיו, זה דברי הרמ"א. בסדר? זה דברי הרמ"א? כולם מסכימים למעשה בפשט של הרמ"א, כן? כולם מסכימים בפשט של הרמ"א, נכון. למעשה הטז דוחה דברי הרמ"א לשיטתו, לא מקבל אותם, נכון? לפי הטז,
לפי, באיזה עניין אתה מתכוון? שבהבנת המור... כן, אבל הוא חולק, הוא חושב שצריך ש... הוא חולק עליו. הוא רוצה ש... הוא צריך לפסוק כמו המור דחים. כן. כן, בסדר. עכשיו, יש מחלוקת באחרונים, על מה נסובו דברי הרמ"א, הוא גם נכון להלכה, כאילו מתי אנחנו פוסקים את הדברים הללו. אז השח אמר, כל מה שאמר המורדכי זה לעניין רואה מחמת תשמיש, כי אנחנו סומכים על כל הדברים הללו משום עיגונה. אבל לעניין בעלה להתיר בלי שיבה נקיים זה מה פתאום, אנחנו צריכים, כן, כדי להתיר אישה לבעלה בלי שיבה נקיים, אנחנו צריכים לדעת שהמכה מוציאה דם. שהמכה מוציאה דם, כן? אז, כן, אז ברמה כבר דיברנו בזה, כן? שבעצם, לעניין רמת זה עיגונה וזה גם לאבא זה וסתות דה רבנה, לעניין בעלה זה כבר חשש כרת, כן, עכשיו. הרב, לפי ההבנה הזאת, מה בעצם השח אומר בדברי הרמ"א? שהרמ"א, כאילו, אסור לו לחיות עם האישה הזאת? למה אסור לחיות? כי הוא כל פעם שהוא יבוא עליה... למה כל פעם? למה כל פעם? הוא בא עליה... הוא בא עליה. זה לא רמת, אנחנו לא סופרים את זה. נכון. וישיבה נקיים. נו. ואחר כך עובר שבוע. אנחנו מקווים שעוד שבוע הייתי... הבקה תתחיל. ואם שוב עוד פעם קורה... שלוש פעמים, הוא גרש אותה, בסדר. לא, רגע, שנייה. לא לחיים דרך אותה. כן. זה בקה. אז כל החיים. בעלי השבעה ימים. עכשיו שימו לב, זה... האמת, אתם שואלים שאלה טובה, ונדון בדיוק בזה עכשיו. בשו"ת כנסת יחזקאל, הוא הסביר שמה שאמר השח, זה לא כמו שאתם מציירים, שהוא בא עליה. כי אם הוא בא עליה, ואני מתיר אותה מרמת, אז אותו דם שאני אומר, זה דם מכה לעניין רמת, אז אני אומר, זה דם מכה לעניין שבעה נקיים. מה שהתכוון השח לומר, שלעניין רמת אנחנו תולים. אם יש סתם עד או סתם כתם, אז בזה אני לא אומר יש מכה ואני מתיר אותה לבעלה בשביל הנקיים, אלא אם כן המכה מוציאה דם. אבל אותה אישה שיש בה חשש רמת... אותה אישה שהתרתי את הרמת, כלומר אותו אדם, אני לא יכול לפסוק אותו בתוך תרתי דסתרי. זה בעצם מה שאמר הכנסת יחזקאל. אבל החבות דם עושה את זה, לא? הסדרי טהרה אומר לא, זה הנה חינם מאותו דם אנחנו לעניין רמת אנחנו פוסקים, אנחנו אומרים זה מכה, אבל בעצם אומרים שזה מכה כי לעניין רמת זה דרבנן, וזה בסדר דרבנן, כן? אבל לעניין בעלה עכשיו אז מה בעצם הכנסת יחזקאל בא ומחדש? הוא רצה לומר שלא אומרים באותו דם שני דברים. בסדר, אז מה בעצם הוא אומר? שאם הוא בא עליה ורואה דם, אז היא טהורה בלי שיבה נקיים. נכון. אבל אם היא רואה עד לא על ידי... נכון. זה, אז היא תהיה טמאה. כן. אז בכל מקרה, כל פעם שהוא יבוא עליה לפי אמנתו, היא צריכה לפרוש. ותראה דם. כל החיים, אבל אפשר לחיות. לא, לפי הכנסת יחזקאל לא. למה לא? כי לפעמים זה נכנס, כן, היות ואני מתיר את הדם הזה לעניין רמת, אני אומר שהיא גם תורה לבעלה עכשיו. אוקיי, אז הוא יכול לחיות איתה לפי עכשיו. כן, אבל זה נכנס, כן, סדרי טהרה חולק. עכשיו, כל זה בעצם בדעת מי? בדעת השח. כן. שאמר השח, שמה שאמרנו, הרי מה, זה לעניין רואה מחמת תשמיש, אבל לא לעניין בעלה. הנודע ביהודה חולק. כן? הוא אומר, זה לא הפשט. סתימת הרי מה, שאין הבדל. אין הבדל, כן? זה לא כמו... זה לא כמו השח, הוא נשאר צריך יום, הם צריכים לחוש את דעת השח. לא מלאו לבוא. או לא. כן. טוב. אז על כל פנים, דיברנו עכשיו, אישה שיש לה וסת, לפלוט, והיא ראתה שלא בשעת וסתה. עכשיו. העובד גם סבר את זה כמו השח, כי היא יכולה בגלל האשכול. העובד גם לדינה ככה, עובד כמו השח שיש פה טהרה לחצאים. נכון. אבל זה לא בגלל השח והרימה, אלא בגלל האשכול. נכון. אבל לפי סתם ככה במרן, מה היו צריכים לעשות? כלום, זה 100% הגיע מהצדדים. נכון. רגע, השף מבין את זה ברמה? זה הברמה? כן, הוא מבין, פשוט הוא מבין את זה ברמה, לכן גם מקשיב עליו, זה לא פשוט הרמה, למה אתה מחלק ככה? הרב עובדיה פוסק את זה? לא, הוא פוסק את האשכול. אמרנו, הרב עובדיה שלו כמו האשכול. כן, אבל פה שזה בצירוף זה שאישה שיש לה וסת ולא בשעת וסתה, כמו הרמה. אישה שיש לה וסת ושלא בשעת וסתה, זה יותר קל. כן, כן. זה יותר קל בפשטות. זה יותר קל פשוט כי יש לה רסת, זה אפשר לתלות בזה גם כן. נכון. אז הוא יתלה כמו הכנסת יחזקאל בעצם. לא, כמו הנודע ביהודה. כמו הנודע ביהודה, מעולה. כמו הנודע ביהודה.
כן, יותר קל, זה נכון, צודק. עכשיו, אישה שאין לה וסת קבוע. אז ככה, לגבי אישה שאין לה וסת קבוע, אז הרמ"א אמר שני דברים. אז קודם כל, הוא אמר שאם יש לה דם, אבל היא לא יודעת מאיפה בא הדם. האם מהמקור, האם מהצדדים. כלומר, היא יודעת, יש לה דם, אבל היא לא יודעת האם הדם בא מהנרתיק או מהרחם. אבל מה היא יודעת? שיש לה מכה ברחם, בתוך הרחם. עכשיו, מה הדין בזה? אומר הרמ"א, אפשר להתיר אותה גם אם אינה יודעת שמוציאה דם, כי יש לנו פה ספק. ספק מן הצדדים, ספק מן המקור. אם תאמר מן המקור, כן? יש לה מכה. אולי זה מהמכה שבמקור. כן? עכשיו, אם המכה, אם יודעת שהמכה מוציאה דם, כן? אז בואו, למרות שאין לה בזה, אין לה שום בעיה לתלות... אפילו במקור. מה זאת אומרת? אין לה בעיה... זה לא משנה במקור. אין לה בעיה לתלות את האדם שהיא מוציאה, שהיא רוצה. לא צריך מקור או לא מקור. טוב, עכשיו... לא, אני רב לרמה, אם היא יודעת שאדם יצא מהמקור, אז מה היא יקבע? אם אישה יודעת שאדם יצא מהמקור... אם אישה שאדם יצא לה מהרכב... יש לה רק ספק אחד. אז יש לה רק ספק אחד, אנחנו נחמיד בה. אנחנו נחזור לשיטת המורדכים. באיזה מקרה אתה מדבר? אישה שיש לה מכה שהיא לא יודעת אם היא מדממת, ברכב. כן. ויצא לה, היא יודעת שאדם יצא מהרכב, אנחנו צריכים מכה מדממת. זה בדף. עכשיו, אשך, הוא חלק על הרמ"א. כי הוא אמר, זה לא ספק ספקה, כי סוף סוף, זה בעצם, זה אותו ספק, האם זה דם נידה, או שזה דם טהור, כן? אני יודע, ביהודה, הוא אמר, לא, זה סוף סוף, יש פה שני ספקות שונים, זה נכון שזה דם נידה או דם טהור, אבל הרבה פעמים, זה ספק ספקה, אתה יכול להגיד, הספק אם זה מותר או אסור, בסדר? אבל זה מותר פה משני צדדים שונים, כן? משני סיבות שונות, יכול להיות שזה מותר בגלל שבכלל זה לא דם שבא מהרחם, יכול להיות. שזה דם מהרחם, אבל הוא דם, הוא דם טהור, כן? אבל מה שהוא אמר, וזה הוא הוסיף פה נקודה, הוא אמר, כל מה שאנחנו אומרים את הדבר הזה, זה באישה שיש לה חזקת טהרה. באישה שיש לה חזקת טהרה ופתאום מוציאה כתם וכדומה, אז אנחנו מעמידים אותה על חזקתה על ידי הספק ספקה. אבל בימי ליבונה, שאין לה חזקת טהרה, בזה אנחנו מחמירים. כי זה לא ספק שקול? בזה אנחנו מחמירים, מה? כי אנחנו אומרים שהספק ספקה לא קוראים חזקת איסור. במקום שיש חזקת איסור. הוא הולך לעשות לסייף, גם את נולד. כן, עכשיו, שימו לב, על הדבר הזה רוב האחרונים חולקים. הם חולקים כי הם אומרים שימי ליבונה היא בחזקת דבר שאינה רואה. זה נכון שהיא לא בחזקת טהרה. כשאמרנו חזקת טהרה, לא התכוונו שהיא טהורה. התכוונו שהיא בחזקה שאיננה רוע עוד. ולמי על ימי ליבונה, ומתי למחשיב אותה כחזקת טהורה בדיוק? סליחה, פעם? בימי ליבונה, ברוב האחרונים שחולקים. מאיזה נקודה אני אומר, עכשיו את בחזקת טהורה. מהרגע שעשתה הפסק. מהרגע שעשתה הפסק, היא בחזקה שאינה רוע, כי הרי היא הפסיקה בטהרה. כלומר, היא הוכיחה לנו שהיא הפסיקה לראות. זה בדיוק העניין של הפסק. לכן ההפסק הוא כל כך חמור, כי הוא מוציא אותה מחזקת רוע לחזקת שאיננה רוע. לא, כאילו כשהייתי חתם סופר, הסתבכתי, כי הוא מצריך שלוש בדיקות לחתם סופר. לא, זה עוד דין, יש דין של המרדכי נראה בהמשך, ששלושה ימים ראשונים, יש אומרים, יש מרדכי ששלושה ימים ראשונים, אולי בחזקת שהמעיין פתוח. וזה חומרה. אבל עניין טהרה, הפסק מועיל וזהו. כן, מצד עיקר הדין, זה חומרה, זה של שלושה ימים, מצד עיקר הדין, זה ההפסק. אז מה סברת המדע ביהודה באמת? הוא... מה אלה סתום בימים האלה זה נראה לי גמרא מפורשת. כן, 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 זה... ראינו את זה. זה רבי ברשב"ג שם. אני לא יודע מה אני אגיד לך. יכול להיות. כן, כמו שרבי ברשב"ג, אני לא יודע מה אני אגיד לך. אתה מסתפק בלמה... כי כנראה הוא אמר, אם זה חזקת היתר או חזקת איסור, ואז חזקת היתר צריכה להיות טהורה ממש. כן, יכול להיות, אני לא יודע. זה על המציאות, זה לא בדין. אני מסכים, לכן באמת, תראה, רוב האחרונים חלקו עליו,
בגלל הנימוק הזה, אתה שואל אותי איך להסביר אותו, אני לא יודע. אני לא יודע. אני לא יודע. טוב, עכשיו, זהו, עכשיו, אם יראה את אדם בשעת וסתה, אז מה אמר ומה? הרבה אומר, אם יראו אדם בשעת וסתה, אז פה אני מקל דווקא אם היא מרגישה שאדם יוצא מהמכה, זה כמו מי כדעת ה... סליחה, לא נכון. הרי מה אמר? שאם בשעת וסתה, כן? לא תולה... לא תולה במכתה. השח אמר, דה לך, הוא ודאי לא חולק על דברי התוספות, כן? התוספות אמרו שלא תולה במכתה, הכוונה במכתה מוציא אדם. אבל אם יש לה מכה שהיא מרגשת שאדם יוצא ממנה, זה ודאי גם הרמה... גם הרמה יודע. עכשיו, החוות דעת בא וחידש שמה שאמר הרמה זה דווקא במקרה שאינה מרגישה כלל לפתיחת המקור. כלומר, מדובר שאין לה הרגשה, כן? ולכן אנחנו בעצם אומרים ש... סליחה, עוד פעם, אם היא מרגישה, לא, היא לא מרגישה, כן? אם היא לא מרגישה כלל, כן? תולה במכתה, בכל מקרה. לא, הרי מה אמר? שבשעת דיסטה אני מדמה אותה, כן? אז החוות דעת אמר, כן? שזה אמור גם אם היא מרגישה. סליחה, גם אם אינה מרגישה. גם אם היא לא מרגישה, אני מדמה אותה בשעת דיסטה. כן? מה, הוא חולק על התוספות? מה? למה? כי התוספות אמרו שאם היא מרגישה... מרגישה מה? כשאדם יוצא ממה מהמכה. פה הוא מדבר על הרגשה של תחילת המקור. זה אחד. בסדר? הדעות רבי עקיבא איגר, הוא לא הסכים עם הדברים שלו. למה? כי הוא אמר, הרי מה הסיבה שאנחנו אומרים שאנחנו מתאים אותה בשעת וסתה? כי אמרו התוספות, רגע, מה? לא תתאמה לעולם? עכשיו רגע שנייה, אם מדובר באישה שיש לה הרגשה, אז בטח שהיא תתאמה, כשהיא לא הרגשת פתיחת פי המקור, אז היא תתאמה. לכן עד רבה, מה שאמור פה, שבשעת וסתה אנחנו אוסרים אותה, זה אם היא מרגשת בפתיחת המקור, ואז אנחנו אוסרים אותה. אבל אם היא לא מרגישה, עד רבה, מה אני אגיד לך? אז מה הבעיה? חכה שהיא תרגיש. כשהיא תרגיש, אתה תדע שזה ראיית וסתה. טוב, עכשיו... טוב, כמו שאמרנו, נזכיר את הדברים, אבל אם כל זה חשוב עוד פעם, האם תולים דם בשבעה נקיים? אז כמו שאמרנו, לפי הנודע ביהודה, בשבעה נקיים לא תולים, כן? אבל החתם סופר חולק, וכן הסכמת רוב הפוסקים. זה, כל זה מופיע לכם בפתח סעיף קטן, כבדנת. עכשיו, האם אפשר לתלות בדם בהפסק טהרה? במכה, האם אפשר לתלות במכה בהפסק טהרה? ברגע שהיא פוסקת. היא רוצה להפסיק בטהרה, כלומר, לפני ההפסק. מה? זה לפני ההפסק. היא רוצה להפסיק בטהרה. חזקת אומה. כן? היא בעצם בחזקת רוע, כן? והיא רוצה לפסוק בטהרה, אבל מה הבעיה של אותה ריבה? יש לה מכה. יש לה מכה. אז מה עושים? הולכים מחר ובודקת. אז היום כידוע, יש לנו פתרון לדבר הזה. הולכים לבודקת. אנחנו שולחים לבודקת. והיא עושה. הבודקת עוקפת את המכה, והיא עושה. את ההפסק. אפשר לפנוח על כך שרוב הפעמים תפקולה זמן... עכשיו רגע, שנייה. אז מה עושים במצב כזה, כן? אז החוות דעת אומרת, אישה שיש לה מכה, והיא רוצה לשתות בטהרה והיא לא מצליחה, אז צריכים להתפלל עליה, כי האישה הזאת היא אסורה להם בעל. צריכים להתפלל עליה? החתם סופר, לא כדאי שנתפלל, אז לזה הוא התכוון. גם עוד הביודק אתה יגיד, כי בחזקת אומה, לא? מה? גם הנודע ביהודה ככה הוא יגיד. לא, לא, זה תלוי באיזה מכה. כי לנודע ביהודה, אם זה מכה שידוע שמוציא אדם... אז מה, הוא יקל גם בחזקת... במכה שידוע שמוציא אדם, רק רגע. הנודע ביהודה הרי החמיר,
באספקט סריקה של הרמה, אבל אספקט סריקה של הרמה זה... גם הרמה שמציעה דם, הוא גם כן יושב על החזקת טהרה. כן. כן, אז זה נודע ביהודה, יכול להיות שהוא נחמר, כן? כולם צריכים את החזקת טהרה, לא? כל אחד לשיטתו. נכון, נכון. שאלה, למה הוא יכול לתלות פשוט? מה הבעיה? מה? שתתלה את זה פשוט, אם זה מתאים, כאילו... אבל אין, אין החזקת טהרה בכלל. אם אתה יכול להבין, נגיד, מהמראה שזה דם מהפצע. אבל זה על סמך מה? יש לך ספק, זה יכול להיות פחות. כן? אומר לך אדם סופר. אבל אני יודע ביהודה עוד פעם. אם יש לך כאב, נגיד, מהפצע, לא, לא, לא יקל, נדע לי, לא. אנחנו נשתמש בהם נדע ביהודה להקל, אבל לא אותה נדע ביהודה. עוד מעט. אם יש לך כאב, עשתה בדיקה, נגיד, שזה לא להרע, והיא מרגישה כאב מהמכה הזאת. כן, מה זה עוזר לנו? יש לך עוד סיוע לומר שזה מהמכה. אז זה לא יעזור, אין לי במה לתלות. תלייה זה אחרי ששווי חזקה. כל עוד שאני חזקה, אין לי במה לתלות. החתם סופר כתב שאישה שהייתה בחזקת טהרה, כן? וטימנו אותה בשעת וסתה מכוח דברי התוספות, אבל לפי האמת בעצם היא הייתה בחזקת טהרה. אז אני מחשבן משעת וסתה, שבעצם אני לא יודע שהיה לה וסת, אני רק טימנתי אותה מכוח דברי התוספות, אני מחשבן את הימים שהיא רגילה לראות, דהיינו היא רגילה לראות 5-6 ימים, ואחרי זה היא פוסקת בטהרה ותולה אמר וכל המכה. אבל למה? כי מבחינתי היא עדיין בחזקת טהרה. זה דברי החתן סופר, אבל הוא אומר, אם אישה ראתה נידות גמורה ואחרי שהיא ראתה נידות יש לה פצע, אז לא יעזור. אז זיכרון יוסף המפורסם, הוא אומר לא, גם אישה שהייתה ודאי נידה והיא באה להתאר, כן? אז מה אני עושה? אני אגיד לך שאחרי הימים שהיא רגילה לראות, כן? היא כבר בחזקת שאיננה רואה, מן התורה היא פסקה בטהרה, אני יכול לתלות בדם מכה. איך תעשה את ההפסק טהרה? תעשה את ההפסק טהרה כשיטת אני יודע ביהודה, דיינו בריכוז גדול, האם היא מרגישה או לא מרגישה. גם לפי הרשפה צריך... עכשיו, כן רבותיי, זה הזיכרון יוסף המפורסם, זה בעצם על המקרה הזה, כן? מה שהזכרנו, אתם זוכרים, בדיני הפסק טהרה באופן כללי, הוא דיבר באיזה מקרה, הסיפור היה, אישה שיש לה מכה, 6 חודשים לא מצליחה להתאר, והיא שולטת את הרב, מה לעשות? ואז הוא אמר לה, אני אגיד לך מה לעשות. כן? בעצם, הרוב אומר שאת פסקת מלראות, ממילא, עכשיו תתלי במכה. אבל הוא כבר אדם יודע, זה גם לא הרעבד? מה? זה גם לא הרעבד? לא, אמרנו שיהיה, אפשר למצוא את היסודות לדברים האלה בראשונים, כן? אבל מי שאומרים פסק את זה לדינה, זה הזיכרון יהודה. זה הזיכרון יוסף. היום אנחנו לא נשתמש בדברים האלה, אנחנו נפנה לבודקת, אבל יכול להיות לפעמים שיהיה לנו בעיה, כן? למשל, אם יש מכה בתוך הרחם, אם יש מכה בתוך הרחם, אז אתה לא תוכל להיעזר בבודקת. אם יש מכה בתוך הרחם, איך זה קורה דבר? מכה בתוך הרחם, אבל יכול להיות מכה בתוך הרחם, ואז בעצם פה הבודקת לא תעזור לעשות הפסק טהרה. פה הדרך היחידה זה הזיכרון יוסף. הרב, גם לפי הרשב"א זה נצטרך אל הזיכרון יוסף, נכון? כן, לכל השיטות. גם הרשב"א מצריך שאלה. למה הוא לא מדיין אותה? כי בחזקת ה... כל השיטות, כי זה כל עוד הוא לא מתחזקת. אם היא לא רוצה ללכת הבודקת, אז היא תישאר בבית ותהיה אסורה. עכשיו... אין מה לעשות. מה? אתה רופאת? יכולה. לא, אנחנו לא נשאר בכולה של זיכרון יוסף. הכולה של הזיכרון יוסף היא כולה גדולה מאוד, שהזיכרון יוסף אמר שאפשר להשתמש רק בשעת התוכן גדול. כי גם הסיפור לסמוך על הנודע ביהודה זה סיפור מאוד קשה. אבל זה ודאי שחכמים תקנו בדיקות. הפסק טהרה במחשבה זה לא תקנת חכמים. אלא מה? בפני הדוחק הגדול, ולא להוציא אישה מתחת בעלה, בפני עיגון הדין דתא, אנחנו סומכים על עיקר הדין תורה. אז מתי אנחנו נסמוך על דבר כזה? רק במצב ש... שהיא הולכת לבודק. שאין ברירה. כן. אבל אם יש ברירה, ואפשר לא להגיע לקצה הזה,
אנחנו נגיד, לא, מה פתאום שנקנה? אתה עדיף להשאיר אותה בבית, לא תלך לטבול. אחרי יומיים היא תבוא והיא תגיד, אני אלך לבודקת. זה, אין... עכשיו, יש מקומות שאפשר, שצריך בודקת לכתחילה, אתה מגיע מה נקל. אבל זה לא מצב שצריך. אין בודקת עכשיו, אין. במקום אין, לא במקום. איפה היא גרה? בצפון. לא משנה, גרה בצפון. היא גרה בצפון. שתבוא לירוש, תבוא לירושלים. עכשיו... תיקח אוטובוס. תראו לכם באופן כללי, אני פותח סוגריים, אני אומר לכם באופן כללי. אישה כדי להתאר לבעלה, אם יש אהבה כבר בתוך הבני הזוג, היא עושה מאמצים. אין דבר כזה. אישה עושה מאמצים, וככה צריך להיות. עכשיו, ודאי שאנחנו צריכים להקל על הציבור והכל. אבל פה, תראו לכם, מבחינת ההלכה, הדבר הזה הוא כולה מאוד מאוד גדולה. אתה סומך בעצם על רובה דאורייתא, מול חזקה, מול זה. אנחנו כבר דיברנו גם שזה מחלוקת, הדבר הזה. הזיכרון יוסף הוא מחלוקת. חוות דעת אומר לא, תהיה אסורה. אתם מבינים? והסברנו גם שזה תלוי בכל הנושא הזה, מה זה דין, וכל הנושא של הפסק טהרה. כן? זה הבנה אחת בראש. זה לא כל כך פשוט. לכן בדבר כזה, אנחנו לא נקל אליו בשעת הדוח הגדול, כי אז אנחנו אומרים, טוב, כדאי בו הזיכרון יוסף לסמוך עליו בשעת הדוח הזה. ואם לא נצטרך אליו, אנחנו לא נשתמש בו. טוב, עכשיו, הרי מה הוסיף? כתמים תולה בכל עניין. כלומר, בכתמים לכל השיטות אפשר להקל גם במקרה שהיא לא... היא לא... הרב, מה הכוונה, נגיד, שהיא ראתה ל... ראתה לבד לבן כזה, זה הכוונה, או על תחתונית? כן, תחתון. היא ראתה לבנים. כלומר, זה לא בדיקה. היא ראתה לבנים. לא בדיקה ולא... זה ודאי הרבה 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 יותר קל. זה דרבנן. זה דרבנן. ודרבנן תולים אפילו בדבר רחוק יחסית. אז מה בעצם אני אומר? אני אומר בעצם זה... בגלל שזה דרבנן, התלייה קלה מאוד. אז זה טהור לגמרי. כן. אני סומך אפילו על... כאילו, לכל השיטות לסמוך על... על הרשב"א. אבל אם זה פצע קטן ואני רואה כתם מאוד גדול, אז מה, אני גם מזה? אם זה פצע קטן שלא אמור לעצור בדם ואני רואה... לא, גם בדרבנן אתה לא יכול לצלות בדבר שהוא הזוי. גם בדרבנן. הכל זה בהיגיון. הכל בהיגיון. זה שיהיה סביר. טוב. הבח פה בתחילת הסימן, ואומר שכל מה שאנחנו אומרים, שתולים במכה, אז מכה במקור. וגם הרימה שאמר שאם היא יודעת שיש לה דם מהמקור, אז צריך שהיא תדע גם שיש לה פצע במקור. נכון. מה קרה במה שאנחנו מבינים היום? מה זה מקור? לא. זה נרתיק או... זה מאוד פשוט. הרימה אומר, אם אתה יודע שהדם יוצא מהרחם, אז אתה צריך מכה ברחם. כי אם אתה יודע שהדם יוצא מהרחם ואתה מוצא מכה בצדדים, בנרתיק, מה זה עוזר לך? שיש מכה בנרתיק. הרי ההפרשה של צד מהרחם יוצאת מלוכלכת. אני אזכיר את זה עוד מעט, כשנדבר קצת יותר על הנושא של בודקת, אנחנו נזכיר בדיוק מה הנקודה, מה עושה בודקת ולמה זה, מה היא עושה בעצם. בעניין אישה שיצא לה דם שקשה לקלוט עליו כי המכה לא נכנה, אבל היא אומרת, גם לא הייתה לי שום הרגשה בכלל. זה לא משנה. אם זה בבדיקה, זה חשש דאורייתא. ראינו, אבל לא, ראינו שיש מתה שעשועים בבדיקה, שאם היא אומרת, לא הרגשתי כלום, בכל זאת היא נהנה. נכון. אז היא תוכל להקלה. לא פוסקים פה נותן שעשוע. לא קיבלנו אותו? לא קיבלנו. תמת הבית לא פוסק אותו? הוא פוסק אותו והוא חזר. וחזר לו? כן. אוקיי. עכשיו, אנחנו עוברים לסעיף ו', בעזרת השם בהמשך נדבר על נושא של התקן ועוד מיני מכות מיוחדות, אבל אני רוצה קודם כל להתעסק עם משהו אחר. סעיף ו', נאמנת אישה לומר מכה יש לי באותו מקום שאדם יוצא ממנה. אומר, מה וכן אם הוא אומרת בריא לי שאין זה דם מן המקור, נאמנת הוא טהורה. אז נאמנת אישה לומר מכה יש לי, זה דיברנו גמרא בדף ס"ו, מה פירוש דברי הרמ"א? וכן אם היא אומרת בריא לי שאין זה דם מן המקור, נאמנת הוא טהורה. אז המקור שלו זה דברי מעריבה, בסימן כ"ה. אבל התורת השלמים, אז הגון מרבה, חוות דעת, אומרים, אנחנו לא מבינים מה אתה אומר. הרי במעריבה הוא הסתפק בדבר הזה, כי הגמרא אמרה, נאמנת אישה לומר, מכה יש לי באותו המקום. לא מצינו שאישה נאמנת לומר, תשמע, זה לא מהמקור. מאיפה היא יודעת?
אז באמת, בפרדס רימונים, הוא הסביר מה הכוונה מאיפה הוא יודע, פשוט מאוד. מאיפה הוא יודע, זה בעצם בתרומת הדשת של סעיף זין. כלומר, האישה אומרת, תשמע, אני מרגיש כאב בצדדים, כן? ויש לי דם על העד בצד, אז אני לא יודעת בבירור שיש לי מכה, כי לא אמרתי בדיקה בודקת, אבל ברור לי שזה לא מהמקום. כן? וזה כוונת הרמ"א. זה כמו השולחן ערוך. נכון. זה פשט מה? זה פשט גדול מאוד. זה פשט גדול מאוד. למה הוא צריך לכתוב? זה לא. זה פשט גדול מאוד. כי יש הבדל בין אישה שאומרת, יש לי מכה. היא אומרת, בעצם נבדקתי, יש לי מכה, אבל היא עד אחד. מה זה נבדק? נבדק זה סעיף א', היא ידעו שיש לך מכה. אבל הרי מה היא לא יודעת שיש לה מכה? לא זה לא, אז מה... פה מדובר... לא סעיף א', סעיף א'. מה הבדל סעיף א' לסעיף א'? ודאי. בשולחן ערוך. יש הבדל גדול. הסעיפי בנו לסעיף א'. דהיינו, בסעיף א', אנחנו לא שאלנו איך אנחנו יודעים שיש לה מכה. נכון, כי יש עוד... אולי אם השאלה בדקה עוד... סעיף א', היא נאמנת. כלומר, היא נאמנת לומר לנו שהיא נבדקה, שיש לה מכה. אימא שלה בדקה אותה, הרופא שלה בדקה אותה, לא משנה. אבל נאמנת, אימא שלה בדקה אותה. מה זה, איך נאמנת? מי? איך נאמנת? מי נאמנת? מצד מה? איך יודעת? לא יודע, אבל היא נאמנת. זה השאלה, איך היא נאמנת? הרגישה שכואב, שורף לה... לא נכון. למה לא נכון? לא נכון, זה חידושים כמו מה שאתה אומר. זה סעיף זין. זה סעיף זין. אז מה זה הנאמנות שלה? זה כבר לא נאמנות שלה, זה נאמנות של הרופא או של... לא, זה נאמנות של עד אחד. כמו כל אישה שאומרת לנו בייסורים, אני טהורה, אני טמאה, היא נאמנת. אז גם פה היא אומרת, אני נבדקתי. אנחנו לא שואלים אותה מי הרופא שבדק אותך ואיך הוא אמר וכולי. היא אומרת, אני נבדקתי ויש לי מכה. אז היא נאמנת. אומר הרמ"א, דע לך בעצם, הוא מראה מחדש. היא לא צריכה לדעת על ידי בדיקה שיש לה מכה. יכול להיות שהיא אומרת, אני לא יודעת שיש לי מכה על ידי בדיקה, אבל ברור לי... זה לא במקום. אה? זה לא במקום. ברור לי שזה לא במקום. ברור לי שיש לי פה מקום חיצוני לדם הזה. הברור לי זה החידוש של הרמ"א. כלומר, זה לא ידיעה אובייקטיבית, זה לא ידיעה אובייקטיבית, זה ידיעה סובייקטיבית. הרב, אבל הרשב"א ככה לא בירר את הדברים. הרשב"א בירר שהיא לא צריכה אפילו בדיקה, מה היא צריכה, מה, היא ידיה תחת מכתה? או איך קוראים לזה, או הכניסה עיניה, או הכניסה לעצמה בדיקת שפופרת? משמע, שהוא בכלל לא היה צורך לבדוק את הדברים, היא אומרת, וזהו, היא מרגישה. איך היא מרגישה? היא מרגישה ש... איך? מה זה איך? כי היא שמה את האצבע והרגישה פצע. כי אימא שלה בדקה אותה והרגישה פצע, זה הכוונה. אבל הרב, זה מאוד קשה מהרב, אני לא מבין איך הרב מכניס את זה בדברי הרשב"א. זה אין לך הבנה אחרת, הרב. לא, כי הרשב"א אומר ש... הרשב"א הוא שואל שאלה אחרת, הוא אומר איך את יודעת שהאדם יוצא מהמכה, וכי עיניה במכתה לראות מתי היא מוציאה דם, מתי היא לא מוציאה דם, זה הדיון ברשב"א. אבל הידיעה שיש מכה, אנחנו לא יודעים עכשיו האם המכה מוציאה דם, ואיך היא מוציאה דם, ומתי היא מוציאה דם. השאלה בכלל, היא אומרת יש לי מכה, איך את יודעת? כואב לה, זה לא מספיק. מי אמר לך? אז מה? זה סעיף זין. זה סעיף זין, וזה מחלוקת בסעיף זין. אנחנו, לפני שמגיעים לסעיף זין, יש דבר אחר בסיסי. אישה נבדקה, היא יודעת, והיא באה ומספרת. הסעיף ה' וו' זה עבר בדיקה. ברור. סעיף ה' וו' זה אישה שהלכה לבודקת, והאישה, והבודקת אומרת לנו, דע לך, יש לה מכה שמוציאה דם, ואז הרב אומר, טוב, בסדר, אז אפשר לתלות. אז הרב אומר שאף אחד לא איך, כי זה בעצם, זה פשוט ש... זה פשוט. אבל איזה עוד אופציה יש חוץ מסעיף ו'? אם הרב מבין את סעיף ו', שזה בעצם אישה בדקה אותה וכולי, אז מה זה סעיף ה' בעצם? מה אומר סעיף ה'? סעיף ה' בנו לסעיף ו'. אבל שסעיף ה' יכול להיות, שאתה תגיד שהאישה שבדקה אותה באה ואומרת. כי יש שתי אופציות. יש אישה שאומרת, בדקתי אותה, וזה דרך אגב נאמן בייסורים. זאת אומרת, בדקתי אותה, זה יהיה דרך אגב נאמן בייסורים. אבל לפי מה שאתה מסביר, זה גם סעיפה. נכון, סעיפה באה ואומר, האישה אומרת, נבדקתי. אני לא צריך לשאול אותה איפה נבדק ואיך נבדק שום דבר. היא נאמנת לומר. סיימנו. בסדר?
עכשיו... לא, אתה אומר, לא הבנתי מה הוא אומר. הרי מה בא ואומר בעצם, שגם אם היא לא נבדקה... אז איך היא יודעת? היא יודעת, אז זה בדיוק השאלה. אז לכן האחרונים שאלו על איך היא יודעת, באה פרדס לימונים, איך היא יודעת? כי היא מרגישה כאב! איך היא מרגישה? מה זה מרגישה כאב? היא מרגישה כאב כשהיא עושה, כשהיא ממשמשת עם אצבע... אז היא בדקה. אז היא מרגישה, כאב בעצמה, כן. חזרנו לשולחן ארוך. זה דרך אחרת. יכול, תראה, יכול להיות בסביבה, בכלל, יכול להיות הרבה סיפורים. לא דווקא שהיא נבדקה. איך היא יודעת שיש לה מקור? יש לה מקור במקור? פשוט מישהו דחף לה מסמר ברחם. אז היא יודעת שיש לה מכה במקור. לא, הרי אתה מדבר על מכה ברחם. זה אפילו, הרי בסעיבת גם, נאמנת אישה לומר, מכה יש לי באותו מקום, אז אותו מקום. זה לא דווקא נרתיק, זה יכול להיות גם הרחם. אז ברחם, איך היא יודעת באמת? זה שרק דרך אחת לדעת. פשוט היא נפצעה. היא נפצעה. היא נפלה ונפצעה ברחם. אז היא יודעת שיש לה מכה באותו מקום. אנחנו לא צריכים לבדוק אותה, היא נאמנת. טוב, בכל אופן זה מדובר על ידיעה, השולחן ערוך מדבר על ידיעה ודאית. הרי מה בא ומחדש? גם אם בלי ידיעה ודאית, אלא בריא לי. כלומר, ברור לי. ככה זה עובד. טוב, עכשיו, באמת, האם אישה נאמנת לבדוק את חברתה? זה חתם סופר ובפתש, ויש כל הזה מלא בפשוטים שהיו שולחים, הצמח צדק מסביר בדיוק איך עושים את הבדיקות האלה, אומר משכיבים את האישה כדי שבעצם אם יש דם מהמקור הוא נשאר למטה ובודקים את הנרתיק. איך בודקים את הנרתיק? באצבע, כן? הבודקת מרגישה אם יש פצעים ואם הפצעים האלה מדממים. ככה עושים את הבדיקה. עכשיו, האם רופא נאמן אומר שיש פה מכה, והשאלה היא ברופא גוי, כן? כמובן היא רופא יהודי נאמן מדין עד אחד. אבל מה הדין ברופא גוי, כן? אז בשו"ת דברי חיים, בשו"ת שם אריה, בשו"ת אנגלי יושע, ועוד רופא גוי המסתכל במכשיר, הוא נאמן. למה הוא נאמן? כי זה עד אחד במילתא דאבידא לאגלויה. כלומר, בדבר שאפשר לבדוק אותו, ואנחנו למדנו בהלכות איסור ו... היתר? היתר? תראה לרופא יהודי פעם אחרת. תראה לרופא אחר. הוא יודע ש... זאת אומרת, הוא יודע שאם הוא משקר, אפשר לתפוס אותו בשקרו, כן? וזה גם לא מראה אומנותי. זה כמו כפלה בדיוק. כן? כמו כפלה בדיוק. אז גוי שזה אומנותו, וגם אפשר לבדוק אותו, אז חזקה שהוא לא משקר, ולכן גם רופא גוי, למרות שהוא לא עד אחד נאמן באיסורים, אז הוא נאמן לומר שהוא ראה מכה. שימו לב רבותיי, נשים בחוץ על הארץ, כן? והולכת לגינקולוג גוי, כן? והגינקולוג הגוי אומר, תשמע, אני רואה שיש לך מכה באולטרסאונד, אני רואה מכה ברחם. נאמן או לא נאמן? נאמן, כן? אנחנו נוכל על פי זה להתיר את אותה ריבה. זה סעיף ו. סעיף ז', סעיף גם כן מאוד חשוב, זה אישה, ככה, נתחיל. בתחומת הדשן, כתוב, טוב, ממש מהר, בתחומת הדשן, שאלתם הרבה שאלות. עכשיו, בתחומת ה... בתחומת הדשן, ואני רוצה שתזכור את הנושא. בסדר, בתרומת הדשן, אז כתוב, זה במשקים סימן מ"ז, כן? הוא נשאל אותו אישה שיש לה מכה, והיא לא יודעת אם המכה מוציאה דם או לא. עכשיו, הוא סובר באופן כללי, שכדי להקל, מה אני צריך לדעת? שהמכה מוציאה דם. אז מה הוא אומר? איך אני יודע שהמכה מוציאה דם? אז כל פעם שהיא בודקת באותו מקום, אז יש דם. אז כנראה המכה מוציאה דם. וכל שכן, היא מרגישה כאב. עכשיו, בפשטות, המקור של השולחן ערוך אצלנו בסעיף ז' זה התרומת הדשא. אלא מה? השולחן ערוך לא הזכיר את כל הסיפור, את כל הרגע. כן, הוא לא הזכיר את כל הרגע. אז אתה הזמן נודע ביהודה, הם אמרו, תשמע, המקור הוא המאור, אם כן ודאי ש... אנחנו צריכים להסביר את הדין כפי תרומת הדשא, בלב אחי, אתה אז חולק בסעיפי... על הרמ"א, וכמובן גם על מר"ן שפוסק כמו הרשב"א, ולכן הוא אומר, תמיד אנחנו צריכים ידיעה שיש
מכה, כאב שמוציא אדם. מכה שמוציא אדם, כאב, לא, זה אני לא רואים שמוציא. כאב זה לא ראיה שיש מכה. וזה חשוב מאוד. כאב או כל הזמן אתה מוצא דם בצדדים, זה לא ראיה, זה לא ראיה שיש מכה. קודם כל צריך לדעת שיש מכה, אחרי שיודעת שיש מכה, אז אני בודק שמוציא אדם על ידי הכאב או ראייה בצדד, או כל הזמן מוצאת מקום באותו מקום, מוצאת באותו מקום. לא הבנתי למה שאנחנו יכולים להתעסק בזה, למה אנחנו צריכים אותו? שנייה, רגע. הגאון רבי יצחק הלוי שורוביץ, חתנו של רבי יהודה ביהודה, כן? וכן ערוך השולחן, חכם צבי ועוד הרבה אחרונים, הם אמרו זה לא הפשט במרן. הרי מרן בסעיפי פסק כמו הרשב"א, שאני לא צריך ידיעה שהמכה מוציאה דם. אם כן, ודאי שהוא לא מחפש פה את הראיה שמכה מוציאה דם. אלא אז למה הוא הביא את הדברים האלה? לומר לך שאחד הדרכים לדעת שיש מכה זה שכל פעם אתה מוציא דם באותו מקום. או שיש כאב. כלומר, אם אנחנו שואלים איך אישה יודעת שיש לה מכה, יש כמה דרכים, היא נפצעה. הרופא אמר לה, האחות בדקה אותה, ויש לנו עוד אופציה, היא אומרת, אני מרגישה כאב. ובאותו מקום שאני מרגישה כאב, שם אני מוציאה, אני מוצאת דם, והדם הזה איפה הוא נמצא? בצד. רגע, זה או-או או גם וגם? מה? זה או-או. זה או-או. אחד מהם. זה או-או. כן. נכון. בתרומת הדשן זה לא ככה. גם בתרומת הדשן זה ככה. לא, אבל יש שני צדדים להקל. לא, הוא אומר כל שכן. גם הלשון של מרן תסתכל, וכל שכן היא מרגשת תחושת בדיקה. זה נראה כמו לא חייב את שניהם. לא חייב את שניהם. מספיק שהיא מוציאה רק מהצדדים כל הזמן, זה מספיק. כל שכן אם יש. טוב, עכשיו לעניין הלכה למעשה, בדברים האלה זה מאוד חשוב. בסדר קניין דעה. אז הוא אומר, מנהג מורה ההוראה. מי זה החכם הזה? רב שרייבר, תלמיד של הרב אלברשטיין. עכשיו, אני אגיד את הדברים כי הוא ככה, הוא אמר, הוא סידר את זה יפה. אז הוא אומר שמנהג מורה ההוראה, כשלא לסמוך על הכאב לבדו. אישה אומרת, יש לי כאב, לא סומכים על זה, שולחים אותה לבודקת. למה? יש פה מחלוקת בהבנת השולחן ערוך, רוצים אותה לבודקת. אבל, הוא מביא בשם רבו הרב אלברשטיין, שכמובן, אם אנחנו מדברים על האישה, מדברים על ליבה, תכיל בודקת, זה חשוב. אבל האישה אומרת, לא, לא, לא רוצה, קשה לי, כואב לי, טטטה, לא רוצה בודקת, לא נעים לי, פלישה, כל מה ש... כל הקושי שבהליכה לבודקת. אז פה נסמוך על זה שיש לה כאב, וגם וגם מכה בצדדים. והוא מסביר שמה שייתכן שגם אלה שחלקו על מרן, כלומר שהסבירו את מרן שצריך לדעת שיש מכה, זה יש לי רק אחד מהם. דיינו, רק מוצא דם בצדדים. אבל יש לי גם צדדים וגם מכה, ייתכן שכולם יודעו. לא בטוח, אבל זה לא משנה. עכשיו, רגע, זאת אומרת, בסופו של דבר יש לנו פשט מרן. כן, אבל איך מסביר שהרמ"א פה שותק לזה? מה? איך מסביר פה שהרמ"א לא אומר כלום? או, לפי הרמ"א אני אצטרך לומר שזה נאמר שלא בשעת בסתר. הרי שלא בשעת בסתר... רגע, שלא בשעת בסתר, מה, הרמ"א מודה שלא צריך ידיעה שהמכה מוציא אדם. בסדר, אבל למה אני חושב שאת הווסת שלא בשעת בסתר, איפה זה מוזכר? בסדר, אז תראה, זה קושיה, זה חלק מהקושיה של התז. אבל זה קשה, זה כל מה שזה קושיה. נכון, נכון. לכן, הדבר הכי פשוט הוא באמת לומר שכוונת המחבר וגם הרמ"א זה באמת לומר שאחד הדרכים לדעת שיש פה מכה זה הכאב. הנה הכי נראה. וגם רואים שהיא מוציאה אדם, כי תמיד... תמיד מוציאה אדם. לכן אני אומר, אם יש את שניהם, זה ודאי יותר קל. לכן, אם אישה באה ויש לנו פה עד בעייתי, כן? אבל אנחנו רואים שבאמת המראה של העד הוא מראה יפה, הוא מראה טוב, ובצד איזשהו אדמומית. וגם אנחנו מכירים קצת מצד הניסיון שלנו, שזה לא נראה דם נידות, אלא זה נראה דם פצע. ואנחנו, ואמרו לה, אישה, טוב, תשמעי, תלכי לבודקת, נוודא שיש פה פצע. והאישה אומרת, לא, הרב, אם זה ככה, אני אחכה עוד יומיים, לא נורא, בסדר, לא, זה...
ואתה אומר, זה חשוב, זה טוב, זה לא, לא רוצה, טוב, אז מה נגיד לה? הרגשת כאב, הרגשת סחיבה, כן, כן, לך. אז נגיד לה, את יודעת מה? אז תעשי עוד פעם בדיקה. ואם היא מוציאה פעמיים שלוש באותו מקום, מה נגיד? מה נגיד? בסדר. נגיד לה, בסדר, אז תראו. עכשיו שימו לב, ואני פה אוסיף נקודה מעניינת. בשו"ת רבנו חיים כהן רבבות, יורדיה סימן כ"ט, הוא שאל קושיה מעניינת. הוא שאל, איפה זה כתוב בש"ס? הרי בגמרא כתוב, נאמנת אישה לומר מכה יש לי. לא כתוב, נאמנת אישה לומר כואב לי. כלומר, לכאורה, עד שהגמרא אומרת, כן, מכה יש לי באותו מקום, למה שהגמרא לא תגיד, כן, יש לי באותו מקום? אז, זו שאלה מעניינת, אבל התשובה בעצם, זה בעצם דברי הרמ"א בסעיפה. מה אמר בעצם הרמ"א בסעיפה? שבעצם, כשאישה אומרת לי, ברור לי שיש לי פה משהו, אז זה כמו ידיעה בעצם. זה כמו ידיעה. עכשיו שימו לב מה נפקא מינה בזה. הנפקא מינה בזה, הדבר הזה, הוא טוב במצב שהאישה יכולה לומר בריא לי. למה האישה יכולה לומר בריא לי? כי בעצם היא אומרת, אני מרגישה כאב במקום מסוים. יש לי צריבה, יש לי דם יוצא באותו מקום כל הזמן. אז במצב כזה אני יכול לומר שהדיבור הזה הוא בעצם סוג של בריא לי שיש פה מכה. אבל יש דברים שהאישה לא תוכל לומר בריא לי שיש לי מכה. למשל, לאישה כואב מאוד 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 בבטן, והיא מדממת. כן? והיא אומרת, טוב, אולי יש לי מכה בתוך הרחם. את יכולה לדעת? את יכולה למשמש? את יכולה להרגיש? לא. סתם כואב לי. אז בזה לא נוכל לומר שכאב שווה מכה. הכאב בעצם, הוא צריך להביא אותנו למצב שאנחנו אומרים ש... למרות שהאישה יכולה לומר, יש לי מכה, איך את יודעת? אז נבדקתי, או אני מרגישה איזשהו כאב. אבל אני מרגישה בעצמי, כן? לא בגלל שכואב לי באופן כללי, כי אתם יודעים שבאופן כללי הכאב זה דבר שהוא מקרין. כלומר, אם יש כאב במקום מסוים בגוף, זה לא תמיד אומר שהמכה נמצאת באותו מקום. ולכן אנחנו צריכים ידיעה יותר ברורה, דהיינו ש... היא מרגשת בעצמה את המכה עם שימוש הידיים וכדומה. הרב, מדבר רק על הכאב או גם על החלק הראשון שהיא בודקת, בחורים ומזדקים? תודה רבה. כי לא, כי הדמה מאיר שהמקור הדין זה כמו בבדיקת שעופרת, וכמו שנתבר במכה. כן. כאילו זה מספיק בשביל... כן, כי זה דם מהצדדים. כל הזמן זה דם מהצדדים, אז הוכחתי שזה דם מהצדדים. טוב, השעה מאוחרת, אז נדבר על ההתקן או לא? מה אתם אומרים? יום שני, חשוב, כן. טוב, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.